איש עם ראש בקר להזזל. איך לקחו הכל? אני לא כועס, יעקב. רוצה שתבין. כשהבן שלך מת לי בידיים, הוא ביקש ממני שאני אדאג לך. ואני השבעתי לו. כמו שנביא את ראש שלנו הלך עם משה במדבר, ככה אני אהיה איתך. אז מאיימים עליך? תקרא לי. אני צריך שתשלחו לפה ניידת, שוב גנבו לי את הבקר. מה זה? פשוט תעביר את הקריאה לתחנת ירדן, הם מכירים את הסיפור. אדוני, התקשרת למוקד, איזה סיפור? זה החמולה שמתנכלת לי. אז נפתחו כבר כמה תיקים ויש גם צו הרחקה מבית משפט. אוקיי, צריך שם כתובת. יעקב. ואני לא בבית, אני בשטח. אדוני, אתה חייב להבין, אני צריך כתובת שלך בשביל לדעת לאיפה לשלוח ניידת. אוף, עוד פעם זה, אני אומר לך שאני צריך אתכם פה, אני לא בבית. אוקיי, إذا ودك القطيع تدفع فلوس. يريا אחת وكل الشومر حدث كان. اسكت يا كلب اليهود. הוא הדבר היחיד שנשאר לי מהבן שלי. אם יש בך טיפת הגינות... תעלן רווה, הוא יביא במסארי. רק אני אבזוג עליך ועל אחתך לגחבה. יעקב? יעקב, עם מי אנחנו יכולים לדבר? אתה יודע שאין. אישה. אישה שלו נפטרה מסרטן אחרי שהבן שלו נהרג. אחים, שכנים. דוקטור. אלקנה. אני מבקש ממך שתכבד את ההחלטה שלי. אני לא יכול לקבל את זה. אתה היית מוכן להמשיך לחיות עם נכות כזאת? לא מרגיש כלום. יש סיכוי שתעמוד על הרגליים. כולנו יודעים מהו. כן, סיכוי נמוך, אבל הוא קיים, אז... אז כדאי לנסות. יעקב, אני לא יכול להרשות את זה. אני מבקש שתחתום. שנייה, אלקנה, תן לי. מה שנייה? בלי ניתוח הוא לא ישרוד הלילה. עדיף. אלקנה, תן לי כמה דקות, בבקשה.
יעקב, הייתי אולי רוצה להציע לך משהו. אתה מוכן לתרום איברים? אין, הוא לא מוכן. עקשן. הוא לא באמת רוצה את זה. לך תכין את העד הנטוע. הכרת אותו? אח שלי, שירת עם הבן שלו. שלח אותך. למה אתה לא עונה לי? מה זה הגז הזה? איפה דוקטור אבשלום? הלך הביתה. הוא אמר שהוא משמרת פה עד הלילה. תכיר את המנהל החדש. הוא ענה על כל הביטחון. למה? מה קרה? עומר חמולה, שהיא מסתכלת לי. סלח, הוא דרוזי. למה אמרת? ביקשתי ממך. אולי זה ירגיע אותו. למה אתה לוקח אותו? לניתוח. חתמתי ניתוח. אין דבר כזה. רגע, אתה מהמיון בכלל. איך הגעת אליו? תעשי טובה, תתן דקות. סלח, אתה באמת עברת כל גבול. רוצה את הכליה שלו? אין בעיה. את השאר תשאיר לנו, אה? מה זה, אתם עושים קומבינה על האיברים שלי? תגיד לי, אתה השתגעת? אתה לא דרוזי. ככה לא מתנהג דרוזי. בוא נתקדם. תגידו לי, נראה לכם שאתם יכולים לרוקן אותי ולזרוק אותי לזבל? יעקב, ההסכם בינינו לא השתנה. אתה הסכמת לזה? אני לא הסכמתי שיסגור עסקה עם אלה שממררים לי את החיים כבר שנים. בטח אתם מספקים לו גם סמים. מה מצחיק אותך? תקרא לי אלקנה, אני רוצה להיכנס לחדר ניתוח. יעקב, אין לי שום קשר לחמולה הזו שמציקה לך. אני התחייבתי בפניך שאני אקבור אותך ליד הבן שלך. אני אעשה זה, אני אעמוד במילה שלי. מה זה? הוא אמר שהוא לא מוותר. תחתו. מי שלח אותך? אלקנה? אלקנה לא יודע מזה, אל תיעלב אותו. מה זה? מי אתה? אני אח של נעים, יעקב. אמרתי לך, יש לך משפחה, אתה לא לבד. יעקב, אתה יודע כמה חיים אני יכול להציל כרופא? נתח בכיר. עכשיו תחתום ותכניס אותו לניתוח. מה, זה החתימה שלך, יעקב? אה? אתה יודע שאם זייפת את החתימה אתה יכול להיכנס לכלא? בשבילו אני מוכן להיכנס לכלא. גם בשבילי אתה יכול להיכנס לכלא, ואני גם אדאג שאתה תיכנס לכלא. כן? ואני אדאג שאתה תעשה את הסמים שלך מהבית, עם הזיכון. רק בשביל זה אני אכנס לחדר ניתוח. תום, אין זמן. יעקב! יעקב!